15 דקות חלפו מאז פתיחת הדרבי התל אביבי בין הפועל ומכבי על גביע הליגה הלאומית בכדורגל. התוצאה 0-0. 15 הדקות הראשונות עמדו בסימן של גישושים הדדיים. הפועל ניסה ליזום קצת יותר, הוא ניסה לנצל את ההרכב היותר מלא שלו יחסית, ומכבי נעדרים היום לא פחות משישה משחקני הרכב הראשון, החל בשוער מיכאלי ועבור דרך שחקני ההגנה רוזן וקרקו, גיורא שפיגל בקישור והחלוץ טלבי עם ניסים בחר, ברנור בשמאל, למרכז רחמינוביץ', בן ברוך, זהו, זה היה השער של הפועל 25 דקות לאחר הפתיחה, ופייגנבוים. שער היתרון להפועל היה די מוצדק נוכח יחסי הכוחות בשדה. מכבי עדיין לא הצליח להתארגן בגלל הרכב החסר שלו. בורבא מהאוויר ניסה, אבל לפקוביץ' הקדים שוב את חזום לאחר ההחטאה של בורבא, ושוב הכדור ברגלי מכבי. איבוד כדור נוסף. שטמברג, כדורגלן מכבי, הציל עכשיו שער בטוח לקבוצתו לאחר שפייגנבוים נגח את הכדור מצוין מעל השוער,